אולי אני באמת אפגש עם הסוחר הזה, והוא יבוא לי עם מזוודה של מזומן, נשב שנינו על המדרכה, ואני אספור ככה את הכסף מול השמש בשביל לראות שכל המזומן הזה אמיתי. אולי פעם אחת בחיים אני אעשה את זה רק בשביל התחושה, בשביל לספר לאחרים איך זה. אני כן אהיה בהפסד, אבל וואלה, זה יכול לצאת מזה חוויה, באמת, במיוחד אם אני אצלם על זה סרטון, זה יכול להיות מטורף. אז ידידיי, זה קורה, אני מוציא למחירה את השקודה שלי. כל הפרטים היבשים כתובים במודעות שפרסמתי, אז אם יש עוד שאלות דברו איתי בפרטי. מה נותר להגיד? פשוט בובה של רכב. טסט ל-13 חודשים מלאים עד ה-30 בספטמבר 2026. בגאז' ענק, נגמר עם להעביר דירות ולנסוע לנתב"ג עם טנדרים ולשבור את הראש על הובלות. חסכוני, שותה דלק בכפית, אין דברים כאלו. אז אם יש לכם משפחה, חברים או בכלל אתם מחפשים רכב ברמה הזאת מדהים, דברו איתי. מי שעוקבים אחריי מקרוב כבר יודעים, מכרתי את הסקודה אוקטביה שלי, ואם זה מפתיע אתכם אז לא סתם, כי גם לא הכנתי את השטח וגם הכל קרה מאוד מאוד מהר. שבוע אחד, טיפול שנתי וטסט ביותר מ2,000 שקל ויומיים שהתבזבזו לי על זה. שבוע לאחר מכן העליתי את מודעות המחירה, ושבוע אחר כך נמכרה. רק עכשיו הספקתי להקל את הדברים, בעיקר כשזו הייתה פרידה חד צדדית. מכרתי את הרכב תמורת כסף ולא קניתי אחד אחר בטריידין או עם תוספת כסף. אז כרגע אני חסר רכב והגיע הזמן לספר את הסיפור. אז בסרטון שלנו הפעם מחירת הסקודה שלי וערך מוסף של במה כן כדאי להשקיע לפני מחירת הרכב, לפעמים בניגוד להיגיון, ומה אפשר פשוט לשחרר ולעזוב. אז תכינו משהו לשתות כי זה הולך להיות סופר מעניין. אז אני אחבר אתכם בעיקר כי הכל מעוגן בתזמון עכשיו, בתקופה שאני נמצא בה כרגע בחיים. הסקודה הזו הייתה שנת 2017, אוקטובר 2017 יותר נכון, ובאוקטובר הקרוב 2025 תחגוג 8 שנים. ובכללי גם היא שירתה אותי בדיוק לצרכים שהייתי צריך עד עכשיו, וגם התחלתי לחשוב על להתקדם בשנתון. אני יודע שחבר'ה בגיל שלי, אני בן 28, אני יודע שאת הרוב זה מפתיע, אני נראה יותר כמו סביב ה-20, אבל אני יותר קרוב ל-30. בכל מקרה אני כן חשבתי להתקדם, בניגוד לבני גילי שמחכים הרבה פעמים לתאונה הסופית, לירידת הערך הסופית, או לתקלה הסופית שיכריעו אותם להיפטר מהרכב הראשון והשני. אני קצת אוף מוזר בתחום הזה, אז אני לא רואה את הדברים ככה ולא פועל ככה. ובלוח זמנים האישי שלי, תכף חגים, לאחר מכן, אוקטובר עד דצמבר, אני הולך להיות לא זמין, ואז בינואר פברואר אני טס. ואל תדאגו, אני לא אפקיר אתכם בלי תוכן, ימשיך לעלות תוכן לערוץ שלי בתקופה הזו. שאני הרבה פעמים דיברתי על ערך הרכב הכללי, וערך הרכב השנתי. לפני טסט שנתי הוא בערך הכי נמוך שלו, אחרי הטסט השנתי הוא בערך הכי גבוה, וזה משתי סיבות עיקריות. הראשונה, שרוב הישראלים משלבים את הטיפול השנתי יחד עם מועד הטסט. או שהם משלמים את העוד 500 שקל למוסך המורשה בשביל שיעשה את זה בשבילם, או שהם פשוט רוצים לחסוך זמן ומאמץ ואומרים יאללה, נעשה יום אחד או שבוע אחד אינטנסיבי, פעם בשנה, גם וגם, וזהו. והסיבה השנייה היא שפורמלית, לקונה יהיה ראש שקט ל-12 חודשים לפחות. במקרה כמו שלי, הטסט היה כבר באוגוסט, כשהרישיון רכב חודש עד ה-30 בספטמבר 2026, לכמעט 13 חודשים
מלאים. אז מי שקונה את הרכב ככה, לפחות מבחינת הרישוי, יש לו שקט. הערך הגבוה של הרכב מיד אחרי טסט וטיפול שנתי, ושלפניי כמה חודשים ללא נהיגה, דחפו אותי למכור אותו במועד הזה, וכתגמול חזרה, הרכב הבא שאני אחפש, הוא גם יהיה רכב לאחר טיפול וטסט שנתי. אז בגלגל שמזין את עצמו, ברגע שכולם מתנהלים ככה, אתה מתחיל להבין את הנקודה שאני תכף אגיע אליה, שככל שאני אשקיע יותר במחירה, ככה אני אחפש יותר בקנייה הבאה שלי. אז אולי כרגע הפסדתי חלק מהערך של הרכב שהשקעתי בו, אבל בהמשך אני בדיוק ארוויח אותו כי אני אחפש רכב בתנאים הזהים למחירה שלי. ובשלב הזה אני אחבר אתכם לטיפול השנתי השגרתי שעשיתי לו. הוא היה ב-12 באוגוסט במוסך נרגד של סקודה מורשה של צ'מפיון מוטורס בירושלים. אחלה של מוסך. ותראו, ברכבים של פולקסווגן יש התראה של עוד כמה זמן תעבור שנה. לרכב הזה היה כל חייו טיפול גדול, טיפול קטן. שנה שעברה באוגוסט 2024, טיפול גדול, אתם כבר דיברנו עליו מספיק בערוץ הזה, כמעט 4,200 שקל. אם מעניין אתכם, תחזרו לסרטונים הקודמים שהכנתי על מנוע הטורבו ועל תיבת ההילוכים DSG. אז השנה טיפול קטן, שהוא התחיל בבסיס מ-1,100 שקל, ובתקופה לפני זה אני חשדתי שלפחות אחת מתושבות המנוע זה החלק שעליו מותקן המנוע וסופג את הרעידות שלו. גם כשהרכב חונה בחנייה והמנוע מונע, וגם בנסיעה, המנוע רועד בוויברציות אחרות מהרכב עצמו. אז ההפרדה ביניהם שמחזיקה אותו, הבולמי זעזועים בעצם נקראים תושבות. זה גומי שהוא מאוד מאוד עבה בתוך ברזל. יש לרוב הרכבים 3 או 4 כאלו. ויש אחת, לפחות ברכב הזה, שהיא עליונה וממש רואים אותה במבט, אפילו לא צריך להתכופף. אז חשדתי שהגומי התחיל להתייבש, להתבלות, ונהוג כל כמה שנים להחליף אותן. כן? זה לא חלק שנשאר לנצח, אז זה הליך מאוד תקני אם מישהו מחליף תושבות מנוע. אז ביקשתי מהם לבדוק את זה. כבר בהתחלה כשנכנסים לטיפול ויושבים עם נציג השירות לקוחות, אז ביקשתי ממנו, בנוסף לטיפול השגרתי של החלפת המסננים ושמן וכולי, בבקשה תביטו על תושבות המנוע. ואני נסעתי לעבודה, לא נשארתי שם במהלך הטיפול, אז הוא מתקשר אליי ואומר לי, תקשיב, תושבות המנוע תקינות, לא צריך להתעסק איתן, כן שמנו לב לבלה יותר גבוה בתושבת תיבת ההילוכים, אבל היא יכולה להחזיק עוד שנה עד הטיפול הגדול שיהיה באוגוסט 2026. ופה הייתה לי נקודה למחשבה של הנושא הבא שאני רוצה לדבר איתכם, כמה להשקיע באמת ברכב לפני המחירה ומה אפשר לשחרר. אז בגלל שבסקודה הזו יש את התיבת הילוכים DSG עם המצמד הכפול, וידוע שהיא פשוט רגישה, כן? היא אמינה, אבל רגישה. יש דברים מאוד מאוד קטנים שפתאום יכולים באמת להרוס אותה. אז בשילוב עם המחשבה שיכול להיות שיקח לי זמן למכור את הרכב, אני אמשיך לנסוע איתו תקופה, יכול להיות שפתאום יקרה איזה משהו, וגם לטובתי עדיף לי להשקיע בתושבת הזו אם הרכב יישאר אצלי עוד זמן מה, וגם זה יכול להיות קלף מיקוח לקונה. הרי המטרה בלמכור רכב היא לנצח במשא ומתן, כן? לא תמיד אנחנו יכולים במידה שרצינו, ולכל אחד יש את מידת הניצחון שלו. אבל אנחנו באופן כללי רוצים להשיג כמה שיותר. ואם ידוע באופן גורף, דעה מאוד מאוד רווחת, שתיבות ההילוכים האלו של הסקודות והפולקסווגן הן רגישות, אני הייתי בדעה שגם המחיר של 1,600 שקל להחליף את התושבת הזו, גם החלק, גם עבודה, גם העם,
אני מוכן לזה. נתתי להם אור ירוק. החליפו את התושבת של תיבת ההילוכים. מפה לשם המחיר של הטיפול השנתי הקטן שהיה אמור להיות קפץ מ-1,100 שקל ל-2,700 שקל. עשו לי הנחה כי אני לקוח חוזר, ואם מוסיפים את המע"מ יוצא קצת אחרת. בקיצור, תשלום סופי 2,200 שקל לטיפול הזה. ותראו, זה מחיר שהוא מאוד מאוד תלוי את מי שואלים, כן? אני אשאל חבר'ה שפחות נוהגים לטפח, או שהם בתקופה שאין להם כסף, אז הם יגידו וואלה פרייר, החלפת את התושבת תיבת הילוכים, לא היית חייב. אתם שואלים מישהו כמוני, העדפתי. שאגב, מיד בהחלפה שלה כן הרגשתי שיפור. שוב, זה לא היה קריטי, זה פשוט בעיקר, כמו שאמרתי בסרטון ההוא, במעבר בין הילוך ראשון לשני, ששם זה המעבר הכי רגיש בתיבה הזאת, הוא היה כבר יותר חלק מאשר עם התושבת הישנה. אז כבר במקום היה שיפור. סרטון, במשא ומתן עם הקונה, כן השתמשתי בזה כקלף מיקוח. בסיום אותו שבוע ביום שישי בצהריים לקחתי את הרכב לטסט כי אני לא משלם, נגיד זה הגבול שלי, לשלם למוסך המורשה 500 שקל בשביל שיעבירו אותי טסט, לעומת לשלם את 117 שקל, ובמקרה שלי היו לוחיות רישוי דהויות, שזה גם משהו שקורה כל כמה שנים, שמש, גשם, הצבע הצהוב הזה פשוט דוהה, וצריך להחליף אותן, זה לא אומר כלום. מפה לשם, מאוד מאוד בקלות, הטיפול שלי כבר, הטסט התקרב ל-300 שקל. זה עדיין יותר זול מ-500, אוקיי? זה כן שרף לי זמן ושישי בצהריים, אבל בסדר, הייתי מוכן לזה. אז בקיצור, אם אנחנו משלבים את כל התשלומים שלי, לפני המחירה, ממש במעמד הזה, תנסו רגע להבין את הראש של הסחר בשוק יד שנייה. אם אני מאוד משקיע ברכב לפני המחירה, אני מעביר אותו את הטסט וטיפול שנתי, נכון שהפסדתי כסף עכשיו. אבל אם אני קונה רכב יד שנייה, הבא שלי יהיה מבעלות קודמת, אני אחפש רכב במצב הזה, שיהיה לו את הטסט לשנה, ושהוא אחרי טיפול שנתי. זאת אומרת, צריך להיכנס רגע לראש הזה בשביל להבין, שכשאני אחפש את הרכב הבא שלי, אני בעצם אחזיר ככה את ההשקעה שהוצאתי עכשיו. וזאת באמת מנקודת הנחה שמכרתי אותו מאוד מהר. אם הייתי נסחב עם המחירה שלו עוד חודש, חודשיים, חצי שנה, קורה, יש מקרים שלוקח המון זמן למכור מוצר והוא פשוט על המדף מכל מיני סיבות, אז גם הייתי רוצה שהסקודה שלי תהיה עם טסט וגם אחרי טיפול כזה. אז תנסו להבין את הראש שלי בזה שעדיין, נכון, אני כאילו בהפסד על ההוצאה הזאת. אני כן אקבל אותה ברכב הבא שאני אקנה. עכשיו מבחינת המחירה עצמה, אני הלכתי על השיטה המסורתית. לתלות שילוט בפנים הרכב, מודעה באתר יד 2, ובקבוצת פייסבוק פשפשוק רכב. העליתי את המודעות האלו, ותקשיבו, סוחרי הרכב צצים כמו פטריות אחרי הגשם. אתם לא מאמינים, זה עניין של שעה אחרי שאני מעלה את המודעה, באמת זה... ווואו. חלקם הציעו לי כל מיני הצעות שאני חייב באמת לזכותם. משהו בגישה, ברטוריקה, בכוונה, בנכונות. קשה לי בדיוק להצביע מה בסוחרים האלו, אבל מאוד משכנע. הם פשוט, באמת, היו כאלה שאני התחלתי לספר לעצמי סיפורים. נגיד סוחר אחד אומר לי, אני מעביר לך, נגיד, 6,000, 7,000 שקל מתחת למחיר שאתה מבקש במזומן. ואז לרגע אני מסיר את המסכה של המוכר, ושלי כיוצר תוכן שמבין בתחום, אני רגע הולך להיות שקד, שאגב לא הרבה יודעים את זה, אבל קוראים לי שקד. אני מסיר את כל המסכות ואני אומר כאדם פרטי, בונה, אולי אני באמת אפגש עם הסוחר הזה, והוא יבוא לי עם מזוודה של מזומן,
נשב שנינו על המדרכה, ואני אספור ככה את הכסף מול השמש בשביל לראות שכל המזומן הזה אמיתי. אולי פעם אחת בחיים אני אעשה את זה רק בשביל התחושה, בשביל לספר לאחרים איך זה. אני כן אהיה בהפסד, אבל וואלה, זה יכול לצאת מזה חוויה, באמת, במיוחד אם אני אצלם על זה סרטון, זה יכול להיות מטורף. ואחד אחר הציע לי טריידין, אז אמרתי לו, בתנאי שזה הולך להיות מאוד מאוד מדויק למה שאני רוצה, כי שוב, אני לא הולך לנהוג עכשיו 4-5 חודשים, אז לא מתאים לי לקנות רכב חדש בשבילי, אבל אם היה טריידין ממש ממש מדויק למה שאני רוצה, שאני אפילו עוד לא יודע מה אני רוצה, אבל אם משהו היה תופס לי את העין, יכול להיות שכן הייתי קונה, כי מה שמשכנע בטריידין, זה שהרכב בפני עצמו, אתה גם הולך להתפטר ממנו, במרכאות, וגם אתה מוסיף עוד טיפה כסף ממה שיש לך עכשיו, אבל מבחינת התחושה זה פחות ממה שיהיה כשתקנה רכב עתידי במלוא המחיר בכסף. כאילו חשבון הבנק שלך סובל פחות, כאילו קביעה שהיא פחות כואבת. אבל רובם, מי שדיברו איתי אמרו לי, תשמע, אין לנו את מה שאתה מחפש, שנתון הרבה יותר חדש, במצב הרבה יותר טוב. אז תראו, גם שוב, הרכב שלי נמכר אחרי 5 ימים, אז אפילו לא היה לי את הזמן להתבשל עם סוחרים כאלו, אבל אני כן ידעתי שאם אני מגיע למצב שאני מעביר את הרכב לסוחר, זאת התפשרות שהיא ממש ממש רצינית, כן? בהמשך לסרטון שהכנתי על סוחר הרכב במגרשים, אם עוד לא צפיתם גם בו, אני מזמין אתכם. אמרתי שאחת הדרכים שלהם לעשות כסף היא באמת המימון. ובמקרה כמו שלי, הם פשוט ילחצו עליי מתחת למחירון. הרי איך קורה שסוחר מפרסם רכב בנתונים ממש טובים ואתם לא מבינים איך הוא כל כך זול? אז האפשרות האחת היא שבאותה תקופה המון לקוחות קנו רכבים במימון, אז יש לעסק הזה הכנסה מניבה מתוך ההלוואות האלה שהוא נתן על הרכב. והאפשרות העיקרית השנייה היא שהוא פשוט לחץ את המוכרים למחיר מאוד מאוד נמוך מתחת למחירון. אז עכשיו הוא יכול לעלות טיפה ממחיר המחירה, ועדיין להרוויח אם הוא ישיג לקוח שיקנה במחירון. אז נניח הוא היה קונה את הסקודה שלי ב-6,000-7,000 שקל מתחת למחירון, כשהיא הייתה עומדת אצלו במגרש, הוא היה מפרסם אותה ב-2,000 שקל יותר, אז כאילו הלקוח שלו קונה מתחת למחירון, אז הוא מרגיש טוב עם עצמו, אבל אותו סוחר כן יצא ברווח, כי הוא היה קונה ממני עוד יותר מתחת למחירון. אז יש פה דינמיקה שצריך להבין היא יכולה אפילו להעליב, אתם יודעים, יש משהו גם בגישה שלהם שהוא מעליב, אני לא רק מצודד לזכותם, אני גם לא אומר שהם נוכלים, אבל הם באים אליך ככה, כאילו הם באים שמים לך את כל האמת בפנים, הוא אומר לך, תקשיב, מאוד ברור, הרכבים האלה פחות נמכרים מהסיבה הזאת והזאת, הרכבים האלה פחות נמכרים מהסיבה הזאת והזאת, אין לזה שוק, מנסים להפחיד אותך, מנסים להגיד לא, אף אחד לא יקנה, זה תכף חגים, לאף אחד אין ראש להתעסק בזה, ומכל מיני סיבות פשוט תכלס יעליבו אותך, כי אתה אומר בוא למה השקעתי על הרכב שלי? כאילו יכול להיות שאני אישית הייתי אומר לעצמי וואלה למה טיפלתי בו, הייתי מוכר לסוחר. אז אני כן הייתי איתן בעמדה שלי לחכות לשוק הפרטי. פשוט להיות סבלני. ובסוף מי שדיבר איתי הוא אבא צעיר ל4 ילדים שיש להם רכב אחד בבית 7 מושבים והם חיפשו רכב שני מרווח יותר. בדיוק כזה באמת, אם משפחה מחפשת רכב מרווח כמו סטיישן אבל שיהיה משפחתי בהגדרה, סקודה אוקטביה חבר'ה. תא הנוסעים והבגאז' קשה להאמין כמה הם מרווחים, באמת. אם אתם רוצים 3 בוסטרים במושב האחורי לשלושת הילדים הקטנים, באמת פנן איתו. הוא הגיע אליי דרך צ'ט יד 2, והוא גר 2 שכונות ממני באותה עיר, אז הוא קפץ אליי ביום ראשון לאחר מכן, ובחן את הרכב בעצמו, אפילו לא הלכנו לבדיקת מכון. יצא לסיבוב, הסתכל עליו ויזואלית, בחן את כל הפרטים, גם לפני זה הייתי פתוח. זאת הייתה הפעם הראשונה שאני פרסמתי את הרכב הזה ברחבי האינטרנט עם מספר הרישוי חשוף. כן? אז הוא בדק הכל, צילמתי לו את ראשון הרכב כל מה שהוא רצה, כי אין לי מה להסתיר.
ולמרות זאת הוא המשיך ושאל שאלות קשות, התגר אותי, הכין שיעורי בית טוב כקונה, והביא אותי לנקודת הקצה שלי כמוכר במאמצים שעשיתי ובחותמות שקיבלתי. למשל, עוד קלף מיקוח שהוא שלף במשא ומתן היה כיוון פרונט, הכיוון גלגלים של הרכב. הוא אמר שלידיעתו צריך לבצע פעם בשנה, והוא ראה שבטיפול האחרון לא ביצעתי, אז למה? אז אמרתי לו, תראה, לידיעתי אפשר פעם בשנתיים, זה מספיק, לא צריך תדירות יותר גבוהה מזה. אז הוא עבר כיוון אחד באוגוסט 2024 בטיפול הגדול שנה שעברה, והבא יספיק בטיפול הגדול אחרי זה ב-2026. עכשיו בטיפול הקטן של 2025 לא צריך, וגם לא העירו על זה, לא במוסך על משהו חריג, וגם לא במכון רישוי בטסט. ואז הוא נרגע, נכנס לאיזושהי נחת ששלפתי את הקלפים הנכונים. תשמעו, זה אינסופי, וזאת הנקודה הבאה שאני רוצה לדבר איתכם עליה. שמדובר פה על שוק הרכבים המשומשים, וכמוכרים אנחנו יכולים להמשיך להתאמץ אין סוף. הרי יכולתי להמשיך להגדיל ראש בעצמי, ולגשת לפנצ'ריה, ולבקש מהם לבצע כיוון פרונט ואיזון גלגלים וצמיגים חדשים ומגבים חדשים, ולשלם להם את ה-200 שקל עד 400 שקל, ולהמשיך לשפוך עליו כסף גם בפחחות ותיקון נזקים קוסמטיים חיצוניים של שריטות, שפשופים, מיכות, שיש באופן טבעי ל-100% מהרכבים בישראל, כי פשוט ככה זה, אין רכב שהוא מושלם קוסמטית. ואם הייתי תוך כדי שגרה כהורה נגיד, אולי הייתי מאוד נלחץ להוציא את הבוסטרים מהרכב כדי להציג אותו לקונים במצב המקורי, אבל יש גבול גם לטעם הטוב. תשמעו, אפשר לעשות את כל אלו, אבל מתישהו חייבים להפנים שאלו החיים, זה השוק הזה, ואם עושים את החובה הנדרשת של מה שדיברתי עד עכשיו, מהטיפול ועד הטסט, ושטיפות באופן קבוע, וניקוי פנימי, ובאמת אתם מוכיחים שעשיתם כל מה שיכולתם, אז זה מספיק. והעביר לי העברת זהב בנקאית במקום. אז באותו יום ראשון, עד 9:15 בבוקר, הרכב נמכר. ועד כאן התקופה שלי איתה. הרבה אנשים שואלים מה העדפתי, את הטויוטה קורולה או אותה. זאת שאלה שהיא ממש עמוקה, כי נגיד, אתם יודעים, הקודמת הייתה טויוטה קורולה עם מנוע 1500 סמ"ק בנזין רגיל. היום כל הטויוטות קורולות הן רק היברידיות, אז יש פה המון משמעויות לשאלה הזאת כששואלים אותי את זה. אבל התשובה שלי על רגל אחת, העדפתי את אחד הרכבים האלו, שהעליתי עליו יותר סרטונים לערוץ הזה. אז מעכשיו אני נותן לכם לספור אותם. אז חברים, זו סיומה של תקופה כרגע, אבל הולכת להיות חדשה לקראת או ב-2026. ימשיכו לעלות סרטונים עד אז וימשיך להיות מרתק בערוץ שלי. אז אם אהבתם את מה שראיתם, אני אשמח שתלחצו אהבתי על הסרטון הזה ותמשיכו לעקוב אחריי לעוד תוכן כזה. אנחנו נתראה ממש בקרוב בסרטון הבא. תודה שצפיתם. ומה חשבתם, שאני לא מכיר את הקהל שלי? יש סטטיסטיקות מאוד ברורות של כמה אחוזים מהצופים נשארים עד סוף הסרטון, ולכם מגיע עכשיו לדעת את המחירה שלי. פרסמתי את הרכב ב-51,000 שקלים, בזמן שמחיר המחירון הכללי שלו בלוי יצחק היה 49,000 שקלים. המחיר המשוקלל שלו היה כי הוא נקנה 0 קילומטר מליסינג, אז הליסינג היה בעלות ראשונה, משפחה קנתה אותו, זאת כבר בעלות שנייה, ואני בעלות שלישית. אז בעצם נהגו עליו שני בעלים, המשפחה ואני, אבל הוא נקרא יד שלישית אצלי, והבא שקנה אחריי הוא כבר יד רביעית. ואם מוסיפים את הנתונים האלו עם הקילומטראז', למרות שהוא נמוך יחסית 103,000 קילומטר, המחיר המשוקלל היה 46,500 שקלים. אז נכון שיחסית הפרזתי במחיר, אבל כן השארתי פתח למשא ומתן. ואותו בחור שדיבר איתי, בזכות
שהוא הגיע עד אליי, בחן את הרכב רק בעצמו, לא לקחנו את הרכב לבדיקה, שגם לזה יכולות להיות משמעויות. אם נגיד המכון היה מפריז באיזשהו עניין, לא יודע מה, לא משנה, אנחנו כבר בסוף הסרטון, זה באמת לא חשוב. לדעתי הרכב הזה היה עובר בדיקה, אבל זה כנראה שורף לנו חצי יום. אז עכשיו בתיאום עם קונה זר שאני לא מכיר, לנסוע עכשיו למכון ולקבוע איתו ולבזבז חצי יום, ואולי התוצאה לא תהיה מבחינתו, אז מפה לשם זה היה גם שורף לי זמן, שזה אומר שורף לי כסף בכל מיני מושגים אחרים. הוא העביר לי במקום, בהעברת זהב בנקאית שאני ראיתי בעיניים שלי, והוא היה בשיחות עם המוקד בבנק, 45,000 שקלים עגול. כן, נכון שזה משמעותית נמוך ממה שאני ביקשתי, אבל זה 1,500 שקל מתחת למחירון פרופר. כן? אם הייתי משיג מעל 46,500, הייתי מבסוט על עצמי, כי נכון שהמחירון הכללי 49,000 שקלים, אבל כן, הסקודה הזו, נכון שהיא רכב משפחתי, אבל שוב, היא כבר מתחילה להתיישן, מנוע 1000 טורבו, שיש עליו הרבה סטיגמות, בלי שום סיבה, אבל ללקוח הנכון, הוא כן יהיה מאוד מאוד טוב. אז בסוף התגמשתי איתו על ה-1,500 שקלים האלו, וכמו שאמרתי לכם, אני לא מרגיש הפסד על הטיפול והטסט שהעברתי, כי הרכב הבא שאני אקנה גם יהיה בעצמו אחרי טיפול וטסט. אז עד כאן להפעם חברים, אלו היו כל הפרטים. תודה גדולה שצפיתם, אני מעריך אתכם, שאתם מלווים אותי את כל הדרך הזאת, באמת, באמת, באמת.